בקומה ה-18 של בניין המשרדים הזה בשדרות רוטשילד בתל אביב יושבת חברת סטארט-אפ צעירה שנבחרה השנה על ידי מגזין פורבס לאחת מ-30 החברות המבטיחות באמריקה. בשלב הזה, לפחות על פי הסטטיסטיקה המוחלטת של עולם ההייטק, אמורה המצלמה להכניס אותנו למשרדו של המנכ"ל. אבל לחברת קליקסמוב יש מנכ"לית, ואין לה משרד. המשרד שלך איפה? אין לי. מה זה לך? אני לא אוהבת. מה זאת אומרת? אני מבחינתי לא היה משרדים בכלל פה, הייתי עושה אופן ספייס. מנכ"ל צריך משרד, כבוד, וזה אוי, בפנים ספר. אני לא אוהבת משרד, אני חושבת שהעובדים צריכים לדעת שיש להם תמיד גישה ישירה. חדר ישיבות מחכה לכם. גיא, גם לך? חן יהב לבנון, רק בת 32, אבל היא חברה במועדון 8%. אתה צריך לבוא. כן. גם את? כן, מה לעשות? זה לפי סקר של חברת BDI, אחוז הנשים שעומדות בראש חברת הייטק בישראל. אתה בא? שאר 92% גברים. זה העולם שלנו. זה עצוב, אבל בשנת 2015 זה עדיין העולם שלנו. חד וחלק, את אומרת. לגמרי. לצערי, אבל לגמרי. טוב, כינסנו ישיבת מנהלים שאני קצת אעדכן אתכם על סן פרנסיסקו ומה הולך. כשאת מגיעה כמנכ"לית של חברה, עדיין שושפים את העיניים בהתחלה? כן. מגחכים כזה, ואחר כך אני צריכה להוכיח את עצמי, וזה בסדר. כמעט כל החיים שלי זה היה ככה, הייתי שונה. היא גדלה בחיפה, בת יחידה במשפחה עם 3 אחים בנים. היא הייתה ספורטאית מצטיינת, אלופת אירופה בריצת משוכות עד גילאי 19. אחרי הצבא הפסיקה עם הריצה וטסה ללמוד מנהל עסקים באוניברסיטת ברנדייס בארצות הברית. משם לוול סטריט. ואחרי שכבר הפקעת והתקבלת לשם, אתה בעולם גברי. וזה עבודה סביב השעון, לפעמים לא להגיע יומיים הביתה. זה עבודה של 80 ל-120 שעות שבועיות. כשאת אומרת עולם גברי, זה אומר מה? כמה אנשים בכלל יש שם? וואו, אני חושבת שבקומה שלי הייתי לבד, המזכירות היו נשים. זה משנה משהו בגישה לחיים? אני חושבת שכן. אמא שלי תמיד אמרה, את גם יכולה. האחים שלך עשו את זה, גם את יכולה לעשות את זה. התפקיד הבא שלה היה בשלוחה התל אביבית של לימן בראדרס האמריקאית, ואז החליטה לעשות מעבר חד ולעבור לחברה ישראלית שמתמחה בכלל בנדל"ן. גם המשכורת הייתה כחול לבן. שליש. שליש? כן. ירד בשכר ב2 שליש? מטורף, נכון? אבל רציתי את הניסיון, רציתי להיות עוזרת אישית של מנכ"ל, ללמוד ממנו, ללמוד מה זה ביזנס. זה היה ההחלטה הכי חכמה שעשיתי בחיים. אחרי 4 שנים, בגיל 29, היא רצתה כבר לנהל בעצמה. ואז הגיעה הצעה מהמייסדים של קליקסמוב, שזיהו את הפוטנציאל. ואז גם נכנסתי להיריון. על ההתחלה? כן. כן. ואני כל הלילה לא ישנה, מה הם יגידו, מה הם לא יגידו. רק עכשיו התחלתי, רק עכשיו הם קיבלו אותי, וואי. והם קיבלו אותי מדהים. ופשוט אחד מהם אמר לי משפט מדהים. אמרו לי, את יודעת מה? אמרתי לו, מה? יש לך 9 חודשים להרים חברה. Good luck. תעמדי כאן ותעשי אנטר. לא. קליקסמוב פועלת באחד התחומים הכי חמים היום, עולם הפרסום הסלולרי. היא מתווכת למשל בין חברות שרוצות שלקוחות נוספים יורידו את האפליקציות שלהן, לבין חברות אחרות שמוכרות שטחי פרסום בתוך האפליקציות שלהן. כולם מכירים את קנדי קראש, הדיבלופר של קנדי קראש זה קינג. הוא בא ואומר, אני רוצה עוד 4,000 הורדות בארצות הברית, עוד 4,000 הורדות ביפן. של האפליקציה, ממש הורדות. אנחנו יודעים איך להביא את 4,000 הורדות. איך? אנחנו יודעים איפה לשים את הבאנרים, אנחנו יודעים מי לוחץ על הבאנרים, מי מוריד את האפליקציה, וסוגרים את המעגל הזה. וכמה אתם גדולים? 5% מהתנועת מובייל בעולם עובר דרכנו. החברה הפכה לרווחית אחרי 3 חודשים. כשחן יהב לבנון ילדה את בנה הבכור, עבדו בה 10 עובדים. רפי בן אדרת היה מועמד להיות העובד ה-11. היה אמור לראות עבודה ביום ראשון או משהו כזה, עם חן. יום שבת אני מקבל SMS, רפי ילדתי, רעיון עבודה, נעשה אותו בעוד כמה ימים. אמרתי, אוקיי, הבחורה ילדה לפני שנייה, שולחת לי הודעה. זה יפה, זה חריג. רעיון העבודה היה אחרי שבוע בערך, באה עם התינוק. כמה זמן ערכה חופשת הלידה שלך? לא הייתה לי. כלום? אמרתי, אופר, יש פה משהו מיוחד. יש פה אישה ג'אדאית, שהיא מולטיטאסק, שהיא עושה הכל. בוא נגיד ככה שוויתרתי על שעות השינה שלי. לא ויתרתי על שום דבר שקשור לילד שלי. ב3 חודשים הראשונים הוא היה איתי. לי זה עשה טוב, לעבוד. ואולי אם לא הייתי עובדת, הייתי נכנסת לדיכאון אחרי לידה. ילד הפוך, שלום. כמה זמן אחרי מגיע הרעיון השני?
אחרי 3 חודשים. זאת הייתה התוכנית? בוא נגיד ככה, שזה לא היה מתוכנן ולא כן היה מתוכנן. פשוט ראיתי שהשט לא כל כך גדול בלהיות עם קריירה ועם ילד, ואני דווקא בסדר עם זה. והחופשת לידה השנייה? אותו דבר. עובדת שלך, בעצם את גם מצפה ממנה שתנהג בדרך שלך, שתיקח חופשת הריון קצרצרה? אני בחיים לא אקח את זה מהן. בחיים. אין לי מה לעשות, לא כולם כמוני. את לא מצפה מהם להיות כאלה. וזה לא מאכזב אותך שלא כמוך? קצת, אבל מה לעשות? כשהבת שלה ליה נולדה עבדו בחברה כבר 30 עובדים. היום ליה בת 8 חודשים והחברה חצתה את קו 60 העובדים. ככל שהמספרים עלו, התגלה עוד משהו מעניין ויוצא דופן שמתרחש בחברה הזאת. בענף ההייטק בממוצע, אחוז הנשים עומד על שליש מהעובדים. כאן, המצב שונה לגמרי. כאן, למעלה מ-70% מהעובדים הן עובדות. איך זה להיות במיעוט? הייתי אומר מאתגר, אבל תראה, זה לא... אני לא חושב שיש פה איזשהו משהו שהוא כזה מתוכנן, משהו שקורה. למה אצלך זה שונה מכל התעשייה הזאת? אני לא יודעת. גייסנו נשים שהתחתנו לא מזמן. אני מדברת עם המון פאונדרים והמון מנכ"לים בחו"ל, ואומרים לי, אנחנו לא רוצים לגייס נשים נשואות, טריות. כי אנחנו יודעים שנשקיע בהם זמן, ואו-טו-טו הם בהיריון. ואני אומרת, אז מה? אז מה? כאן זה הפאנרום, שהיום יש ככה פעם ב3 שבועות אנחנו מנסים להביא מניקוריסטית. אז זה הטבה לעובדים? ואתם מקופחים? לא, ממש לא. מה, יש פה מניקור בדיגרומט, היה תגידו שאתם גם עושים. לא, התחלנו לפני איזה כמה שבועות הרבה פוקר, לא? כן? תגובת נגד. שגם הבנות מוזמנות. אבל רגע לפני שצנחה עלינו אופוריית השוויון, הגענו לחלק האחורי של המשרדים. שם יושבים אנשי המחקר והפיתוח, המתכנתים, אנשי הטכנולוגיה, וכאן כמעט כולם גברים. לא נראה לי שאפילו היה לי רעיון אחד עם אישה. יש לנו אחת. באמת? כן? פשוט לא מגיעות לרעיון. ממש לא. כי לא לא שלא מגיעות לרעיון, לא קיבלנו קורות חיים. למה? אין לי מושג, אולי כי זה כבר סטריאוטיפ שזה מקצוע של גברים. ככה זה נראה בנתונים שהעביר לנו משרד החינוך. בשנת 2014 ניגשו 6,100 תלמידים לבחינת בגרות של 5 יחידות במדעי המחשב. מתוכם 1,970 בנות בלבד, פחות משליש. המגמה הזאת ממשיכה גם באקדמיה. קחו לדוגמה את הטכניון. בשנה החולפת, מבין סך כל הסטודנטים, היו 35% נשים מול 65% גברים. בחוג למדעי המחשב, אחוז הנשים ירד עוד יותר ל-22% בלבד. זה לא קצת מבאס שבסוף אנחנו צריכים לבוא ולעשות כתבה ולדבר על כמה שהמקום הזה מיוחד, זה שאחוז העובדות בו גבוה? מאוד. בעיניי זה מאוד עצוב. אני חושבת שגם יש איזושהי נטייה של נשים להפסיק ולכוון אולי למקצועות היותר טכנולוגיים, היותר שכיום מזוהים עם הגברים. הפערים בין גברים לנשים בתעשייה הזאת ובכלל מתבטאים גם בשכר. גברים מקבלים הרבה יותר, והם גם חושבים שהם שווים הרבה יותר. היה לי מקרה שהגיעו כל מיני גברים לרעיונות עבודה, והם ביקשו שכר מסוים, רק מסיימים תואר ראשון, והייתה לי בחורה שביקשה 50% פחות מהם, עם תואר ראשון, עם תואר שני, מבריקה, והייתי בשוק, אמרתי לה, למה את מבקשת ככה? וקיבלתי אותה לעבודה וגם אמרתי לה, אני מעלה לך ב-30%, היא הייתה בשוק, כי הרגשתי שזה מעצבן אותי. איך הם מעזים לבקש א', היא מבקשת ב', כאילו, איך? זה גם אשמתנו. אנחנו באות ומבקשות פחות. אנחנו מעריכות את עצמנו פחות. וחוץ מכל אלה, יש גם את עניין התפיסות החברתיות. יש נשים שבוחרות באופן מודע לשים את הקריירה בסקנד שויס, זה עניין של רצון אישי של כל אישה. גברים כאלה יש? גברים מה? גברים כאלה? נתקלת? באופן אישי פחות. אני מכיר זוגות שהאישה לוקחת את ההובלה, ורואים את זה פה גם... אבל כמה זוגות כאלה אתה מכיר באמת? פחות. ובאיזשהו מקום אנחנו כגברים
מוכנים יותר בקלות לשלם את המחיר שהמשפחתי? יכול להיות, כן. אנחנו לא נהיה מוכנים, אנחנו עושים את זה פשוט. דוד, בעלה של חן, עובד כיועץ עצמאי, מה שאפשר להם גמישות מסוימת בגידול הילדים. היא עצמה משתדלת מאוד לחזור הביתה ב5 ולהיות איתם עד שירדמו. אחר כך היא פותחת שוב את הלפטופ וחוזרת לעבוד. אז כמה שעות ביום את עובדת? וואו, לא יודעת. אולי יותר קל לספור כמה שעות ביום אתה לא עובד. אני מאמינה שאני לא עובדת 5 שעות ביום. בין 5 ל7 שעות. ואם זה לא נשמע לכם מספיק מסובך, אז לאחרונה היא הקימה גם שלוחה של החברה בסן פרנסיסקו. ועכשיו החיים שלהם גם נעים בין 2 מדינות. אז יש דירה פה, דירה שם, גן פה, גן שם. בסן פרנסיסקו, אגב, הסתיים השבוע סבב גיוס העובדים הראשון. וכן, אולי כבר ניחשתם לבד, כולן נשים. אבל חן יודעת היטב שהמספרים הגדולים עדיין לא משתנים. והיא כבר מכינה את הדור הבא למאבק. אני אנסה לגדל אותה להיות חזקה בעולם כדי להצליח. היא צריכה להיות מחוספסת קצת, והיא צריכה להיות חזקה. כי כאילו אתה מרגיש שאין מה לעשות, זה העולם שלנו. היא צריכה לנצח אותו. נכון. לפני 16 שנים, דרור